אז אם גם אתם חיילים שחושבים על לצאת לפיקוד וקצונה, הסרטון הזה הוא כנראה הסרטון הכי חשוב שתראו בכל השירות שלכם. אני הולך להראות לכם במהלך הסרטון את 10 הטעויות הכי גדולות שחיילים עושים במהלך השירות, ובסוף מונעות מהם לצאת לפיקוד וקצונה. וגם את הפתרונות. אני בסוף לא נותן רק את הטעויות, אנחנו נותנים גם את הפתרונות לכל הטעויות האלה, ואיך להימנע מהם. ובסוף הסרטון, למי שירצה, אני גם אראה בדיוק איך אפשר להתחיל את הדרך איתי ביחד בתהליך הזה, בעצם לצאת לפיקוד וקצונה. אז בואו נתחיל בעצם. המטרה של המצגת הזאת בסוף היא לחשוף את כל המכשולים הסמויים ולתת לכם יתרון על פני שאר המועמדים. בסוף המטרה היא שתגיעו כמה שיותר מוכנים ועם יתרון כמה שיותר משמעותי אל מול הסביבה שמולה תעמדו. אז בואו נתחיל לצלול לתוך המצגת. אז מי אני בעצם? בואו נתחיל בלהכיר שנייה. אז נעים מאוד, אני אריאל בן יאיר, אני בן 24. במהלך השירות שלי הייתי בעצם קצין מודיעין לוחם. שירתתי במספר יחידות מבצעיות, וכיום אני מדריך ומלווה חיילים לפיקוד וקצונה במסגרת העסק שלי שנקרא מועדון מנהיגי המחר. עבדתי כבר עם עשרות חיילים ממגוון רחב מאוד של תחומים בצבא אחרי השחרור שלי, לא כולל כל החיילים שהיו שלי תחתיי בשירות, וזכיתי ללוות אותם ולפתח אותם. אחרי שעבדתי עם חיילים כמעט בכל התחומים בצבא, אני יכול להגיד שאני מכיר את כל הטעויות שחיילי סדיר עושים, חיילים בשירות חובה, והשיטה שאני פיתחתי תעשה לכם חיים סופר קלים ותחסוך לכם המון זמן והמון אנרגיה, ומן הסתם גם הרבה כישלונות בדרך, שזה דברים שאנחנו מחפשים להימנע מהם כמה שיותר במהלך הדרך. אז היום בעצם נבין מהם הטעויות, ואם אי פעם הרגשתם שאתם מסוגלים לדבר הזה, מתאימים, עצם זה שחשבתם על זה ומשהו יוצר אתכם בדרך, אתם לא לבד. יש כל כך הרבה חיילים שאו נופלים בין הכיסאות או שלא מקבלים מספיק תמיכה, ובעצם נמצאים בדבר הזה לבד במרכאות, והם לא מבינים שהם לא לבד, כי יש שם כל כך הרבה כלים וכל כך הרבה דרכים להתמודד עם הדברים האלה וללמוד ולהתפתח. ואחד הדברים האלה זה בעצם הליווי שאני אראה לכם בסוף. אז בואו נתחיל ונצלול ישר לתוך הטעויות. הטעות הראשונה היא מחכים שהמפקד ימליץ. בסוף הרבה מאוד חיילים שחושבים פשוט שמי שצריך לבוא וליזום את הדבר הזה זה המפקד, זה הקצין, ושהוא צריך לבוא ולהציע להם לצאת לפיקוד וקצונה. עכשיו יש המון מקרים שזה קורה, זה קורה והמפקד בא וממליץ ומציע, אבל יש הרבה מאוד מקרים שזה לא קורה. שיש הרבה מאוד חיילים שאולי המפקד שלהם לא ראה אותם עד הסוף, והוא לא זה שיעשה את הצעד הראשון לטובת הדבר הזה. ובפועל מי שמחכה ולא יוזם את התהליכים האלה ואת המהלכים האלה קודם, בסוף יכול לפספס פה דבר כל כך גדול. הדרך האמיתית להתקדם היא פשוט לבקש, ליזום, לדחוף בעצמך, לא להתבייש. כי בסוף מי שמתבייש ומפחד לבקש ומפחד ליזום זה אותם חבר'ה שנשארים תקועים מאחור ולא מתקדמים ולא עושים עוד צעדים בדרך שלהם. ומפקדים בסוף לרוב לא שמים לב למי שלא בולט ביוזמה שלו איך נקרא לזה, בכל הסקילסט של מפקד או מישהו שמוכן לעשות דברים לטובת הדבר הזה. וזאת הטעות הראשונה. טעות מספר 2. טעות המספר 2 היא שחיילים חושבים שפיקוד זה רק ללוחמים. עכשיו, יש הרבה חבר'ה שלא חושבים ככה, אבל יש גם הרבה חבר'ה שכן חושבים ככה. יש חיילים בעולם התומכי לחימה והג'ובניקים שמפסיקים לשאוף לפיקוד כי הם לא לוחמים. ואני ראיתי את זה המון בשירות שלי, שחייל שכן רוצה לפקד וכן רוצה להיות מנהיג וכן רוצה להיות קצין, לא עושה את זה כי הוא פשוט לא לוחם, וזה יכול לפעמים לפגוע באגו שלו,
ואולי זה ירגיש לו שהתפקיד פחות משמעותי והוא פחות טוב ממי שכן לוחם, אבל זה לא נכון. הצבא מחפש מפקדים ומנהיגים בכל תחום, והיחידות הכי טובות בצבא, דרך אגב, כוללות מפקדים גם במערכים האלה, גם יחידות לוחמות וגם יחידות לא לוחמות. אז אין כל כך ערך להאם אתה לוחם או לא. יש תפקידים מטורפים בכל הצבא, ויש תפקידים לוחמים שיש בהם פחות משמעות, בעיניי לפחות, מהרבה תפקידים שהם לא לוחמים, ויש בהם הרבה יותר משמעות. הכל תלוי באיך אתם מסתכלים על זה, באיך אתם תופסים את התפקיד שלכם, במה אתם מוכנים לעשות בשביל זה, וכמה אתם באמת רוצים. בסוף אלה הדברים שיקבעו את הדבר הזה. הטעות השלישית, מנסים להיות מישהו אחר. גם בצבא וגם באזרחות, דרך אגב, יש כל כך הרבה אנשים שמנסים להיות איזשהו דמות ולהציג כלפי חוץ איזושהי דמות של איזשהו קצין קלאסי או מפקד עם סכין בין השיניים, קרבי, לוחם, אבל הדבר הזה רק מרחיק אתכם מהאמת. בסוף האסטרטגיה הכי טובה שאתם יכולים לנקוט בה ולהשתמש בה זה פשוט להיות עצמכם. כי מי שבסוף מראיין ומי שבסוף מחפש את המטריה הזאת, את החומר האנושי שהוא מתאים לפיקוד וקצונה, זה מחפשים אנשים שהם אותנטיים, עם איזושהי כוונה אמיתית להנהיג ואיזושהי תחושת שליחות מסוימת, ובסוף לזייף איזה דמות לא משכנע אף אחד. הפוך, רואים את זה, ומי שרואה את זה ומזהה את זה בכם בצד השני, זה יגרום לו את הדבר ההפוך. זה יגרום לו לא לרצות לקדם אתכם, ולא לרצות לתת לכם לעבור את אותו רעיון, את אותו מבחן. בסוף, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להיות אנחנו. זאת לא קלישה, זה לא איזשהו מיתוס, זה באמת זה. כי אם לא תהיו עצמכם, אתם לא תצליחו גם להחזיק את הדבר הזה לאורך זמן. וזה מוביל אותי לדבר הבא. טעות מספר 4. בעצם הדחקה של חוסר ביטחון. הרבה מאוד חיילים וחיילות לא מרשים לעצמם אפילו לחשוב על הדבר הזה שנקרא פיקוד או נקרא קצונה, רק כי הם לא בטוחים בעצמם. כי הם לא חושבים שהם מסוגלים, הם לא חושבים שיש להם את מה שצריך בשביל להתחיל את הדרך, וזה יכול להיות בהרבה חתכים, אבל בסוף ביטחון עצמי נבנה דרך עשייה. בסוף ניסיון, וכמה שתעשו יותר וכמה שתנסו יותר, הרבה דברים, בין אם זה לעמוד מול קהל, בין אם זה להציג דברים, בין אם זה לדבר ולהדריך, זה הדברים שבסוף בונים את הביטחון העצמי של הבן אדם. מי שמחכה להיות מוכן וללמוד ולהרגיש שהם כבר שם, מחכה לנצח, ובסוף הוא יפספס את הרכבת ויגיד לעצמו, איזה מפגר אני שפשוט לא התחלתי את התהליך, לא השקעתי בזה זמן, לא השקעתי בזה אנרגיה, ולא גם נתתי לזה מספיק משאבים בשביל להתקדם קדימה. והטעות החמישית היא שאתם לא יודעים למכור את עצמכם ברעיונות. זה אחת הבעיות הכי גדולות שאני נפגשתי בהן בשירות שלי ובכללי בחיים, שאנשים פשוט לא יודעים לנהל שיחות, אנשים לא יודעים להתראיין. ברעיונות לקצונה, לפיקוד, זה לא מספיק סתם להיות טוב, אתם צריכים לדעת להציג את עצמכם. אתם חייבים לבוא סופר חדים וסופר ממוקדים כדי לדעת להציג את עצמכם ולמכור את עצמכם בדרך הכי טובה, במינימום זמן, ובסוף בלי איזושהי הכנה נכונה, שתדעו מה אתם הולכים להגיד ומה עלולים לשאול אתכם ואיך אתם תנהלו בסיטואציה שאתם לא יודעים להגיב לשאלה שנשאלה אתכם באותו רגע. גם המועמדים הכי מטורפים והכי מדהימים עם הביטחון עצמי בשמיים יכולים ליפול בקלות על חוסר מיקוד ותקשורת חלשה. כאילו בסוף לדעת למכור את עצמך היום בעולם של היום, לא רק בצבא, גם בחוץ, באזרחות, זה אחד הכלים הכי טובים שיש לבני אדם. והטעות השישית, עשיתי ככה, אבל שישית,
תפקיד חזק במקום מיומנויות אמיתיות, סליחה. יש הרבה שחושבים שתפקיד נחשב מספיק בשביל להתקבל לקצונה, ואני אסביר. חבר'ה שנמצאים ביחידות מיוחדות, חבר'ה שנמצאים ב-8200 ובכל מיני יחידות כאלה ואחרות שיש להם תפקידים מאוד ספציפיים ומאוד נחשקים, והם חושבים שזה מספיק. אבל הם לא מבינים שהצבא מחפש אנשים ולא תפקידים. לאף אחד לא אכפת איזה תפקיד עשית. לכולם אכפת איך עשית את התפקיד שעשית. איזה תפקיד עשית זה רק הוא הסך בין אנשים, וזה לא מעניין בשורה התחתונה. והחבר'ה שמועמדים לקצונה ולפיקוד שצומחים ומצליחים הם בסוף אלה שמביאים ערך, מביאים יוזמה, אחריות, השפעה, ולא רק איזשהו טייטל יפה של תפקיד. בסוף צריך למלא את התפקיד ולעשות אותו כמו שצריך בשביל להיות ראוי לדבר הזה. מה שמוביל אותנו לטעות השביעית. לא יוצרים קשרים מקדמים, ואני מדבר על זה המון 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 ברשתות החברתיות, בסרטונים שאני מעלה, וזו טעות שגם אני חזרתי עליה כמה פעמים במהלך השירות שלי, וגם דיברתי על זה באחד הסרטונים שהעליתי. ההתקדמות בצבא לא קורית לבד. צריך לדעת לבנות מערכות יחסים עם מפקדים, זה דברים שפותחים לכם דלתות בקטע פסיכי. אם לא תדעו לפתח קשר טוב עם הקולגות שלכם, החברים שלכם, המפקדים שלכם בראש ובראשונה, כשאתם חיילים, כשאתם קצינים, גם החיילים הם חלק סופר קריטי בדבר הזה, כי יש הרבה מפקדים שגם ברגע שהם נהיים קצינים הם מתחילים להזניח את החיילים, וכל מה שאכפת להם זה להסתכל למעלה. זאת אומרת, מה יחשבו מי שמעליי, ואיך יראו אותי, והקרדיט שאני מקבל, ואיך אני אתקדם קדימה, והקשר הטוב צריך להישאר גם עם למטה, גם עם החיילים, עם האנשים שמתחתיכם. הם אלה בסוף אלה שמחזיקים את המסגרת שלכם, ומחזיקים את העבודה, ובסוף, כשאתם בשירות החובה, בשירות סדיר, ואתם עדיין בתוך התהליך הזה של יציאה לפיקוד או יציאה לקצונה, אז קשר טוב עם המפקדים שלכם זה סופר קריטי. קשרים טובים עם אנשים פותחים דלתות. אני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם עד שכולם יבינו את זה. צריך לדעת לבנות מערכות יחסים טובות, בין אם זה עם כל בן אדם. כל בן אדם. בסוף מי שמתכנס בעצמו והוא נחבא אל הכלים והוא ביישן והוא לא בן אדם שהוא תקשורתי ויש לו יכולות בין אישיות טובות, כי זה גם המון מה שמחפשים היום, יכולות בין אישיות טובות שיודעות ליצור קשרים חזקים, ואנשים שהם לא יוצרים פשוט נוכחות בסביבה שלהם, נשארים פשוט בלתי נראים, אף אחד לא יראה אותם, אף אחד לא ישים לב אליהם, ואף אחד שבטח ובטח לא יקדם אותם קדימה וייתן להם את הדרך, לפתוח להם את הדלת קדימה לפיקוד, לקצונה, ואחרי זה גם לתפקידים. הכל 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 מתחיל ונגמר בקשרים טובים. הטעות השמינית היא לא מבינים את המסלול. יש כל כך הרבה חיילים שפשוט לא יודעים איך נראית הדרך לקצונה. אף אחד לא סיפר להם, אף אחד לא מסביר להם. אין שום פלטפורמה שמראה להם בדיוק נכון להיום מה התהליך שהם הולכים לעבור בדרך עד לארון הראשון, בין אם זה שלבי המיון, הרעיונות, המבחנים, מה נדרש, מה קורה בתוך הקורס עצמו. מה קורה בתוך הקורס עצמו. זה גורם לחיילים, גם אם הם מגיעים כבר לקורס, זה גורם להם גם להישאב לבפנים ולצאת אותו דבר. זה גורם להם לא לעבור תהליך, הכל בגלל שהם פשוט לא ידעו להתנהל בדרך, הם לא ידעו מה השלבים, הם לא ידעו מה מצפה להם, והם היו באי ודאות גדולה, והם לא ידעו מה אפשר לעשות ואיך אפשר לעקוף דברים ואיך אפשר להתנהל נכון יותר, כי בסוף חוסר ידע שווה חוסר סיכוי. אם אין לכם ידע ואין לכם כלים, אין לכם סיכוי לעבור את הדברים האלה. וזה מה שמוביל אותנו לטעות התשיעית ואחת לפני האחרונה. מקבלים החלטות מרוב
לחץ ומתוך לחץ. חיילים שניגשים לקצונה ולפיקוד רק כי לחצו עליהם לא יחזיקו לאורך הזמן. אם המפקד דחף אתכם ולחץ עליכם, אם ההורים שלכם לחצו עליכם, חברים אני מאמין שפחות, אבל אם מישהו מהסביבה שלכם לחץ עליכם לעשות את הדבר הזה ובגלל זה עשיתם אותו, אתם לא תחזיקו לאורך זמן. ואם תחזיקו ותעברו, אתם תסבלו כל השירות ורק תחכו לרגע שבו תשתחררו. וזה לא המטרה שלנו. ההחלטה הזאת של לצאת לפיקוד, לצאת לקצונה, זה משהו שצריך לבוא מבפנים. אתם חייבים להיות שלמים עם הדבר הזה, כי אם אתם לא שלמים עם הבחירה הזאת, כל קושי וכל אתגר שתעברו בדרך יהיה לכם בלתי אפשרי ותרצו פשוט לעזוב הכל וללכת, וזה יהפוך את התהליך ליותר קשה, זה יהפוך את הדרך ליותר בלתי נסבלת, וזה יהפוך את השירות שלכם להרבה יותר שחור. והטעות האחרונה, טעות מספר 10, מחכים שהזמן יבשיל במקום להבשיל את הזמן. משפט קצת לא כל כך ברור, אבל בסוף המטרה היא להסביר שאין פרפקט טיימינג, אין לאף אחד טיימינג מושלם בעולם הזה, ומי שמחכה לתנאים המתאימים, לנסיבות הנוחות, פשוט לא יתחיל את הדרך אף פעם. מי שלא לוקח החלטה ואומר אני מתחיל את הצעד הראשון ואני אעשה הכל בשביל לעבור את הדרך הזאת בכמה שיותר יעילות, פשוט לא יתחילו את המסע הזה ולא יעשו את הצעדים המתאימים. בסוף החבר'ה המצטיינים האלה שהם שפיצים והקצינים הכי טובים הם אלה שלוקחים את הצעד הראשון וגם כשהכל לא סגור. זאת אומרת, הם יעשו הכל, אבל הכל כדי להגיע למטרה שלהם, בין אם זה ללמוד יותר, להתנסות יותר, לקחת ליוויים, לקחת הדרכות, לשמוע הרצאות, לשמוע פודקאסטים בנושא, לקרוא ספרים. כל הדברים האלה הם צעדים למען המטרה שאתם רוצים להשיג, שזה לצאת לפיקוד, לצאת לקצונה, להיות מנהיגים, אפילו להיות מפקדים יותר טובים. אז אל תחכו לרגע שהדבר הזה יבוא אליכם, תיקחו את המושכות לידיים שלכם ותעשו את הצעד הראשון, בין אם זה לדבר עם המפקד שלכם, בין אם זה להתחיל לנסות יותר, לעשות יותר, לשמוע דברים, לחקור, לבדוק, לקרוא. זה פשוט יקדם אתכם 10,000 צעדים קדימה, ואתם תהיו בשוק מכמה שזה מקדם אתכם. אז האם תיתנו לטעויות האלה, או לטעות אחת אם עשיתם אותה בדרך, לעצור את כל הדרך שלכם ותרימו ידיים? אז חד משמעית לא. בסוף טעויות וכישלונות הם חלק מהדרך שלנו, וכולנו עושים את הטעויות. כולנו נכשלים, כולנו טועים, ובסוף הגדולה הכי גדולה של כולנו, של בן אדם, זה בסוף ללמוד מהדברים האלה, ללמוד, להתפתח ולהשתפר, ולעשות הכל כדי להגיע קדימה לעבר המטרה שלכם. אז אני רוצה להציג פה איזה משהו. אני נותן 5 שיחות בלבד לחיילים וחיילות שרוצים לקחת שליטה על העתיד שלהם, כמו שדיברתי מקודם. שיחה אחת של 60 דקות, בלי מסכות, בלי קישוטים, בלי חרטות, בסוף כדי לבנות יחד תוכנית פעולה אישית לפיקוד או לקצונה. אז אם הגעתם עד לכאן, כנראה שאהבתם את הסרטון, אז אני מזמין אתכם לעקוב אחריי ברשתות החברתיות ולהתעדכן, כי עומד לעלות עוד המון תוכן בנושא, ובכללי תוכן בהרבה דברים אחרים.